תודה רבה. ערב טוב לכולם ותודה שהצטרפתם לזום עם אלחנן שוורץ, המועמד לראשות המועצה האזורית חוף הכרמל בנושאים הסביבתיים, כך הערב. המתכונת של הערב תהיה כזו שאלחנן מיד יפרוס את משנתו בנושאים האלה, ואחר כך אתם תשאלו. אתם מוזמנים לאורך כל הערב לכתוב את השאלות שלכם בצ'אט ונעלה אתכם לשאול אחד לאחד ללא חפיפה בין השאלות. שאלות בבקשה בנושאים הסביבתיים, אנרגטיים, נושא קיימות, כל מה שקשור לעולם התוכן הזה. ועכשיו נציג את אלחנן בקצרה. אלחנן בן 43, נשוי לתמר ואב לליה, יאיר, נילי והילל, חבר אגודה במושב כרם מהר"ל, נולד במושב בכרם מהר"ל למשפחה חקלאית. סבו וסבתו מצד אמו היו ממקימי ניר עציון, ומצד אביו היו ממקימי כרם מהר"ל. בוגר תנועת הנוער בני המושבים, הדריך שנתיים במושב ולאחר מכן התנדב לשנת שירות במסגרת גרעין עודד במועצה האזורית מרחבים שבנגב. משרת בצבא כרב סרן במילואים ביחידה 8200 במסגרת מסלול חמן תלפיות. בוגר תואר ראשון במשפטים, יזם ואיש עסקים, מכהן כמנכ"ל ובעלים משותף של חברת סולארי אנרגיה מתחדשת בע"מ, אותה הקים בשנת 2006. החברה עוסקת בפתרונות התייעלות אנרגטית לצרכנים מוסדיים וביתיים, מעסיקה 30 עובדים שכירים, נוסף על קבלני משנה רבים, ובעלת מחזור מכירות של עשרות מיליוני שקלים בשנה. אלחנן היה חבר הוועד המקומי בכרם מהר"ל בשנים 2013 עד 2018, וחבר מליאת המועצה האזורית חוף הכרמל בשנים 2018 עד 2022, מחזיק תיק בית הכנסת, קורא בתורה, ואחראי על בית העלמין בכרם מהר"ל. אז זה אלחנן בקצרה, בטוח שאפשר להרחיב עוד. בבקשה אלחנן, הבמה שלך, אתה מוזמן לפרוס את כל מה שעולה על דעתך, והציבור כאמור מוזמנים לכתוב בצ'אט השאלות שאתם רוצים לשאול, נעלה אתכם מיד אחרי שאלחנן יסיים. בבקשה אלחנן. קודם כל, יוני, תודה רבה רבה. אני רק אציג גם אותך ממש בקצרה, סליחה שזה יותר קצר ממה שאתה הצגת אותי. מי שלא מכיר את יוני ספיר, יו"ר עמותת שומרי הבית וממובילי התנועה הסביבתית בישראל. אני גם אוסיף, באמת איש שאני מאוד מאוד מעריך, שכן יקר מהמושב, שכבר שנים רבות באמת עושה ותורם בשביל כולנו, כדי שגם פה באזור, אבל בכלל במדינה יהיה לנו הרבה יותר טוב. אז אני מודה לך מאוד שהצטרפת ושאתה תנחה את הערב הזה. אני אגיד בשתי מילים משהו לגבי הערב. עכשיו השעה בערך 9:05. הערב הזה אנחנו ניקח שעה, לא מעבר לזה, ונעלה 4, 5, 6 נושאים שעליהם אנחנו נדבר. כמובן שנשמח לשאלות, כמו שיוני אמר, אתם מוזמנים לכתוב לנו, או פשוט אחרי זה להציג שאנחנו נבקש. והערב הזה יוקדש לנושאים הסביבתיים, בדגש על חוף הכרמל. אנחנו כבר אחרי 2 שיחות זום, שבאחת מהם דיברנו בנושא חינוך, בשיחה הנוספת דיברנו בנושא עתלית, ואני אגיד ששבוע הבא אנחנו עורכים עוד ערב שייוחד, זה גם נושא סביבתי, אבל הוא ייוחד לכל הנושא של מנחת הבונים. אז אנחנו גם קצת נדבר על זה הערב, אבל בשבוע הבא יהיה ממש שיחת זום נפרדת שכולה תוקדש לנושא הזה, כי זה נושא די סבוך ומורכב. זהו, אז אנחנו נתחיל, ואני אגיד באיזושהי הקדמה, שבסופו של דבר חוף הכרמל, מי שיכול לסגור מיקרופונים, אז שיסגור מיקרופונים. אני אגיד שמועצה אזורית חוף הכרמל, למי שלא יודע, אחת המועצות היותר מעורבים בהם טבע. יש מספרית את כמות שמורות הטבע הגדולה ביותר בארץ פר מועצה אזורית בחוף הכרמל. יש לנו הרבה מאוד שמורות טבע, אני חושב שכמעט כל מקום שאליו תסתובבו, או מסביב לכל יישוב, יש לנו כמה וכמה שמורות טבע, גם שמורות טבע ימיות, גם חופיות, גם שמורות טבע יותר נחלים, יערות, פארק הכרמל שכולו שמורת טבע או רובו, ואנחנו נמצאים באזור שהוא מאוד רגיש סביבתית, זה מצד אחד, ומצד שני, כולנו גרים פה. אז לצד העניין שיש לנו פה ערך לשמור על הטבע, לשמור על הסביבה, לשמור על המשאב הזה, שמשרת לא רק אותנו, אלא משרת תושבים ואזרחים מכל המדינה, וכולם רוצים שהמשאב הזה יישמר, אז אנחנו גם גרים פה מצד אחד,
ומצד שני, המועצה כאן אחראית לשמור על הדברים האלה, כמובן בשיתוף פעולה הדוק ביחד עם גופים אחרים, גופים ירוקים, גופים אחרים, צדדיים, עמותות, וזה בעצם חלק מאוד ניכר מתפקיד המועצה והגדרת התפקיד שלה. במהלך הקדנציה האחרונה שלי לפחות במליאה, אני חייב להגיד שהנושאים הסביבתיים עלו בצורה מאוד מאוד חזקה, מתחילת הקדנציה שהייתה מאוד סוערת. מי שזוכר, אז הנושא של האסדה ושומרי הבית לקחו פה באמת את עיקר הפיקוד ועיקר העניין שהקדנציה הזאת התחילה של המליאה, ואני מדבר על אוקטובר 2018, אז אם אני אזכיר, ויוני יוכל ככה ממש להזכיר לי קצת יותר, אבל אנחנו מדברים על התקופה שבה כבר האסדה הייתה בדרך, הבנו שהיא הולכת להגיע, והיה מאבק מאוד גדול אם תגיע או לא תגיע, ובמהלך שנת, אם אני זוכר נכון, 2019, האסדה הורכבה, ואחרי זה היה כל תהליך ההפעלה, התהליך הראשוני, הנישוב שהיה כאן, ואחרי זה הניטור והפלטות במהלך שנת 2019 ו-2020, והרבה מאוד אירועים של זיהום ואירועי לפיד ומעקב, אז זה משהו שליווה אותנו מתחילת הקדנציה, ולצד זה, לצערי אני אגיד, אירועים אחרים שאנחנו נדבר עליהם הערב, לדוגמה אירוע של אנרג'יאן, שהיא חברה שגם פועלת באזורנו, לפחות מבחינת מתקן קבלה, אבל גם מעבר, והתרומה שהייתה שם, אירועים אחרים כמו מנחת הבונים, ואפשר להגיד שהאירוע הנוכחי, כי כולם אירועים נוכחיים, אבל האירוע שכרגע באיזושהי התהוות, זה הנושא של חוות התזקיקים במסגרת תמ"א 75, שגם עליו אנחנו נדבר הערב. ולצד זה אפשר להגיד שאנחנו מדברים על שמירת טבע, אז אנחנו מדברים על משהו שסובב אותנו גם ביום-יום. זאת אומרת, זה לא רק מאבקים, אלא זה גם דברים שאנחנו חיים אותם כל יום, לדוגמה סוגיות של מחזור, או סוגיות של זיהום אור, או סוגיות רבות ואחרות שנוגעות לחיים שלנו בכל יום בדברים מאוד מאוד קטנים, ומאוד קריטיות, סוגיות של התייעלות אנרגטית וייצור אנרגיה, סוגיות של השפעה, יש פה באמת קר מאוד מאוד גדול של דברים שבהם אנחנו נוגעים וחיים. אז זהו, זאת היא ההקדמה שלי בכמה מילים. אני רואה שגם שלום הצטרפה, אנחנו כבר עוד מעט נדבר קצת על המרחב הביוספרי ומה זה אומר, אם תרצו. אז אנחנו נתחיל. יוני, אני מחזיר אליך את המיקרופון. יש כאן מישהו שרוצה לשאול? מוזמן להרים יד, או פשוט לדבר. אין פה אף אחד עם שאלה או אף אחת עם שאלה? מוכנה? לי יש שאלה. בבקשה זוהר. כמה יש באמת לראש מועצה אפשרות לפעול בשביל הדברים האלה? האם יש תקציב במועצה? האם כשהוא אוריינטד לעניין, כמו שאלחנן? כאילו נראה לי שיש הרבה דברים שנכפים מהמדינה, ואני לא יודעת כמה ראש מועצה בכלל יכול לעשות. אוקיי, אז קודם כל זוהר, תודה על השאלה. אני אחלק את זה לשתיים. קודם כל, ברמה להבין קצת סטטוטוריקה של הדברים, אז במועצה אזורית חוף הכרמל, וזה מאוד דומה למועצות אזוריות אחרות, אבל זה משתנה לעתים בעיריות ובזה, בחוף הכרמל ראש המועצה הוא גם יושב ראש הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, וכל חברי המליאה הם חברי הוועדה המקומית לתכנון ובנייה. זאת אומרת, המועצה פה יושבת עם שני כובעים, כובע אחד של מועצה אזורית וכובע שני של ועדה מקומית, שזה גוף מאוד סטטוטורי עם סמכויות מאוד מוגדרות, וכחלק מהעניין הזה, ואנחנו עוד לא מדברים על שקל אחד או על כסף, אז כבר יש לנו פה סמכות מאוד נרחבת לאשר או לא לאשר תוכניות, והמדיניות שלפיה אנחנו קובעים דברים, היא מדיניות שהיא גם חלק מחוק התכנון והבנייה, אבל בסופו של דבר היא מדיניות שנקבעת לפי רצון הבוחר. לא סתם כל מי שמרכיב את הוועדה המקומית הם נבחרי ציבור, כי הם אמורים להגיע עם איזושהי אג'נדה, והאג'נדה יכולה להיות מאוד סביבתית, ויכולה להיות גם מאוד לא סביבתית. אז קודם כל, כאן כבר ברמת המדיניות, אני חושב שיש לנו יכולת השפעה מאוד גדולה. צריך להבין שבהיררכיה הארצית, אם אנחנו מדברים על תכנון ובנייה, אז יש לנו את המועצה הארצית לתכנון ובנייה, אחרי זה יש לנו את הוועדות המחוזיות, ולמטה יש לנו את הוועדות המקומיות, ככה שאם יש תוכניות שהן ברמה ארצית,
מה שנקרא תמ"א לדוגמה, או אם יש תוכניות מחוזיות, לנו מאוד קשה בתור ועדה מקומית להשפיע עליהן. אבל צריך לזכור שיש הרבה מאוד תוכניות שהן ברמה של הוועדה המקומית, ועליהן בוודאי שאנחנו יכולים להשפיע, ובסופו של דבר גם בתוכניות מחוזיות אנחנו צריכים לאשר אותן הרבה פעמים, לא תמיד דעתנו מתקבלת, אבל זה מגיע לאישור הוועדה המקומית, או לפחות להמלצה, להפקדה, ואז זה מגיע לדיון בוועדה המחוזית, וגם כשיש תוכניות מתאר ארציות, תת"לים, דברים כאלה, אז דעתה של הוועדה המקומית בהחלט נחשב. אז קודם כל יש לנו פה כבר מרחב וכר מאוד גדול להשפעה, וזה לא מבוטל. לצערי אני אגיד שהממשלה האחרונה במסגרת חוק ההסדרים גם די קיצצו פה את הסמכויות של הוועדות המקומיות, וזאת בעיה גדולה, כי לדוגמה בתוכניות תשתיות גדולות, אז הסמכות של הוועדה המקומית פה מאוד קוצצה. לא ניכנס לזה, אבל אני אגיד שבעבר המצב היה יותר טוב. אז זה ברמה אחת, וברמה השנייה זה ברמה של הוועדה המקומית. ברמה של המועצה האזורית, יש פה כן, בהחלט למועצה האזורית יש הרבה מאוד מה לעשות. לדוגמה, אם לפני סדר גודל של חודשיים, אישרו בחוף הכרמל, אישרו בחוף הכרמל את ההגדרה של, רגע, את ההגדרה של מרחב ביוספרי, אז ברגע שאנחנו מוגדרים כמרחב ביוספרי ומאמצים עקרונות של מרחב ביוספרי, אז כל פעילות המועצה מושתתת מזה. זה לא רק דברים סביבתיים ספציפיים, זה גם לדוגמה דרך קבלת ההחלטות באירועים שאמורים לשתף ציבור גדול או שיש להם השלכות ציבוריות גדולות. אז גם פה אנחנו מדברים ברמה של המדיניות, למועצה יש יכולת השפעה מאוד משמעותית. ושוב, אנחנו לא מדברים על כסף, אני לא חושב שזה עניינים של כסף, בסוף זה עניינים ברמה של מדיניות של מועצה, ואיך היא מחליטה לקבל החלטות ולהשפיע, בסדר? אז בסופו של דבר, ואגב, בכל האירועים שכנראה עליהם נדבר הערב, את תראי שאם ראש המועצה, הנהלת המועצה, מליאת המועצה, ממליצה ללכת בדרך א' או בדרך ב', אז ההשפעה הסביבתית היא סופר קריטית. ושוב, זה הכל עניין של החלטות, זה ממש לא עניין של כסף. אני מקווה שעניתי על השאלה. אני ברשותך אוסיף משפט שניים, אלחנן? בטח, בטח. מהנדס המועצה הוא חלק מרשות רישוי הגז, הוא אומנם במיעוט, אבל יש לו אפשרות להביא את דברו ואת הסתייגויותיו, וזה לא מבוטל. דבר שני, המועצה נותנת רישיון עסק, חלק מהעסקים היא לא נותנת להם רישיון עסק, כמו לאשדת ליבתן, אבל יש עסקים אחרים נותנת רישיון עסק, והיא יכולה במסגרת רישיון העסק להכניס, שימו בבקשה מיוט, להכניס את ההגבלות וההתניות שלה. ודבר שלישי, המועצה דרכה סלולה למשרדי הממשלה יותר מאשר אזרח מן השורה, והיא יכולה להשפיע על מדיניות הממשלה, היא יכולה להיות מעורבת בתוכניות של הממשלה כמו תוכניות אנרגטיות של אשכולות של רשויות מקומיות, ולבסוף יש דרכה של המועצה סלולה גם לבית המשפט במידת הצורך, יש לה את הכיסים העמוקים מספיק כדי לגשת לבית המשפט. בית המשפט מקשיב לרשויות מקומיות לא פעם ולא פעמיים, הם מייצגות ציבורים לא מבוטלים, וגם חוף הכרמל יש בהיסטוריה שלה לא מעט עתירות, כולל עתירות מוצלחות. זהו. מי עוד רוצה? אני רוצה. כן, בבקשה רון. שתי שאלות, אחד זה לגבי השמורה שעל יד המסלול של השדה תעופה. שמע את השמורה של הביצה או של הבריכות. כן. האם רשות הטבע והגנים נלחמת נגד הביצוע של השדה תעופה, או שהרט"ג הוא רעת"ג ולא מעניין אותו הטבע? זאת שאלה ראשונה. אוקיי. שאלה שנייה, התבקשתי לשאול, אם מישהו שלא יכול להשתתף, היכן עומד הסיפור של חוות התזקיקים בבת שלמה, מה מתכננים להקים שם, מה גבולות גזרה, ומה אתה מתכוון לעשות בנידון קשר לתחלופות, אם יש תחלופות שאפשר להציע למדינה. אוקיי. אז אני אתחיל מהשאלה הראשונה, והיא נוגעת לשמורת המלאכה. כמו שאמרתי, אנחנו נעשה זום נפרד על המנחת,
ובכל זאת אני ארחיב פה. שמורת המלאכה זה בעצם שמורת טבע שהייתה אמורה לקום בסמוך למנחת הבונים, אבל בלי קשר יותר מדי, בצד המערבי, ממסילת הברזל, בצד המערבי, לאזור שלמעשה עד 48 היה ממש סוג של ביצה, של מלאכה, ותוכנן, ואפשר להגיד שהוא ירד מהפרק בעיקר בגלל המנחת, כי הבינו שהשמורה הזאת תמשוך כל מיני סוגים של בעלי כנף, ואני אגיד שבשנתיים האחרונות, מאז שהסיפור הזה עלה, אז בעצם מדברים על כן להקים את שמורת המלאכה, אבל בתצורה יבשה, שזה סוג של לא כל כך הגיוני איך ביצה אמורה להיות יבשה, ואיזה סוגים של בעלי חיים כן יהיו שם. זה כרגע נמצא בדיונים, עוד אין כרגע החלטה. אני מאוד מקווה שבסופו של דבר תאומץ החלופה הרטובה של שמורת המלאכה, כמו שהיא צריכה להיות. זה בהקשר הזה. ואני אגש לשאלה השנייה, והיא נוגעת לחוות התזקיקים. אז איזשהו רקע קצר, חוות התזקיקים בעצם זה חלק מתמ"א 75, תמ"א 75, כמו שהסברתי קודם, תמ"א זה תוכנית מתאר ארצית, ותמ"א 75 זה תוכנית מתאר שמדברת על פינוי בז"ן, שקודם כל זה תוכנית מאוד חיובית. אני חושב שכל מישהו שהנושא הסביבתי חשוב לו מבין שבז"ן זה מפגע סביבתי עצום במטרופולין של חיפה, מוקד זיהום בלתי נסבל באמת, ולכן הנושא של פינוי מפעלי בז"ן הוא קריטי, הוא חשוב. אז קודם כל זאת אמירה שחייבת להיאמר, אנחנו לא נגד תמ"א 75, ההפך, אנחנו חושבים שזו תוכנית מאוד חשובה. אבל במסגרת התוכנית הזאת, אם היום בעצם נפט גולמי מגיע לבז"ן, ושם מפרידים אותו לתזקיקים, מפרידים אותו לסולר, לבנזין, לדלק סילוני, לעוד מוצרים שונים, ברגע שבז"ן תסתגר, אז בעצם התזקיקים האלה יגיעו מחול ביבוא דרך נמל הדלקים. וברגע שהם יגיעו, צריך לאחסן אותם איפשהו. אגב, היום יש אחסנה שנמצאת באזור, אתם בטח מכירים את החווה בקריית חיים, שהיא מאוד מסרטנת ומזהמת והכל, אבל כחלק מכל תמ"א 75 היא אמורה להתפנות משם. וכרגע המדינה בוחנת, התחילו עם, אם אני זוכר נכון, את המספר 24 אתרים, צמצמו את זה ל8 אתרים, וכרגע מכינים איזשהו תסקיר סביבתי, שלמיטב ידיעתי, ואני חלק גם מהצוות, כרגע בוחנים בעיקר 3 אתרים שהם מובילים. אחד, לצערנו, זה מחצבת עין איילה, זה לא בדיוק בת שלמה, זה מחצבת עין איילה, שנמצאת, כל מי שמכיר, על כביש 4, מחצבה שהיא עדיין פעילה, היא רחוקה משהו כמו 960 מטר, גם מעין איילה מהמושב, גם מפרדיס, שהם שכנים שלנו, קילומטר בערך מעופר, ובמקביל יש עוד 2 אתרים שהם בעדיפות גבוהה יחסית, נקראים רקפת א', רקפת ב' באזור של יוקנעם. עכשיו, קודם כל אני אגיד לגבי השאלה שלך, לגבי החלופות הארציות, אני באופן אישי, ואני חושב שזאת גם המדיניות של המועצה, לא רוצים כרגע להיכנס לאיזה חלופה יותר גרועה, בסדר? זאת אומרת, אני לא חושב שיש לנו אינטרס שזה יישב במקום אחר ויזהם שם. צריך לחשוב כרגע אם באמת צריך את זה ואיך לעשות את זה, אבל אני לא כרגע אלך ואגיד איזה חלופה עדיפה, כי זה רע ברע ואני לא הולך להיכנס לזה. אבל יש המון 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 בעייתיות במיקום שנבחן היום במחצבת עין איילה, גם סכנות בריאותיות, גם סכנות בטיחותיות, גם סכנות ביטחוניות, ואם אני אנסה רק לתאר מה אמור להיות שם, אז מדובר שם בעצם על 2 חלקים מאוד משמעותיים, או 2 מפגעים גדולים. אחד זה החסנה של 500,000 טון, או 550,000 טון של תזקיקים, כדי להבין את סדרי הגודל, 500,000 טון או קוב, זה בערך ל1,000 בריכות שחייה חצי אולימפיות, זה המון, והדבר הזה אמור להיות בתוך המחצבה, בתוך ההר, פשוט אמורים לעשות מנהרות מאוד מאוד גדולות, עם מכלי ענק, תת-קרקעי, והסיפור הזה אמור לשבת שם. אז מצד אחד תת-קרקעי נשמע טוב, מצד שני עדיין חומרים נדיפים ודברים כאלה יכולים להיות שם, אירועים של דליפה, אנחנו יושבים פה גם על האקוויפר, ויש פה גם מים, אז יש פה הרבה מאוד סכנות כאלה. גם סכנות ביטחוניות, כמו שוב אתר שבעת מלחמה יכול להיות מטווח, וגם מעבר למחלים עצמם של התזקיקים, אמורה לקום כאן חוות ניפוק, כמו שיש בפי גלילות.
חוות ניפוק שמדובר על סדר גודל של מאות משאיות ביום, שאמורות לקבל פה תזקיקים, שוב סולר, בנזין, דלק סילוני, ולשנע אותם לתחנות דלק. אז כל הסיפור הזה אמור לקרות אצלנו בכביש 4, שהוא כביש עם שני מסלולים, כביש כפרי פחות או יותר, וזה אמור להכניס לפה גם הרבה מאוד תנועה, וגם שוב אפשרות לזיהום, לדברים אחרים. תוכנית שאם תקרה יכולה להיות מאוד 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 הרסנית לכל היישובים שנמצאים בטווח הקרוב, וגם בטווח אפילו קצת יותר רחוק, גם מבחינת זיכרון זה יכול להשפיע, צפן עופר, כרם מהר"ל, דור, נחשולים, כל היישובים שנמצאים פה. אז זה מבחינתנו כרגע האירוע. עכשיו אני אגיד שכרגע האירוע הזה מנוהל, והוא כרגע נבחן, בסדר? כרגע עוד אין החלטה, וכמו שאמרתי, כרגע עושים תסקיר סביבתי, וכרגע האירוע הזה מנוהל בעיקר על ידי המועצה, שגם שכרה אנשי תקשורת ודברים כאלה, ובקטע הזה אני חייב להגיד הביקורת היחידה והמשמעותית שיש לי כלפי המועצה, היא שהציבור לא מחובר. זאת אומרת, זה כרגע אירוע שמתנהל בעיקר על ידי המועצה, עם אנשים מתוך המועצה, וכרגע אין הובלה של איזשהו, של התושבים, של איזושהי מחאה שהיא יותר עממית, וגם אם בהתחלה דובר על זה שיגיעו וידברו עם היישובים השונים, זה לא קרה, אני חושב שהגיעו אולי ליישוב אחד או שניים, וכרגע רוב התושבים, כולל במעגלים המאוד מאוד קרובים, לא מכירים את זה. וזה משהו שמנוהל על ידי המועצה, שוב, הציבור חייב להירתם, וחייבים להבין שיש פה סכנה מאוד גדולה, שעדיין מרחפת ועדיין מאיימת, והסיפור הזה עוד לפנינו, אנחנו עוד לפני השיא, ואנחנו מבינים כרגע שמדינת ישראל מסתכלת על כל המרחב שלנו, בתור איזושהי אופציה להוציא לפה כל מיני תעשיות פטרוכימיות, אנחנו רואים את זה באסדה, ואנחנו רואים את זה במכל הקונדנסט שנמצא בחגית ובחגית עצמה, ואנחנו מבינים שהגופים האלה לא כל כך מהר רואים את זה כמו שאנחנו רואים, ומסתכלים על הכרמל, הירוק והיפה והנקי, ואומרים, אוקיי, המחצבה מופרת, אז אולי זה כן מקום שאפשר לשקול אותו, מאוד מקווים, צריך לעשות הרבה בשביל זה, כדי שהסיפור הזה ירד מסדר היום. אז אני אומר, מתבצעת פה עבודה, ומתבצעת עבודה טובה, חייבים לחבר את הציבור בצורה הרבה יותר חזקה. וכדי לתת הזדמנות לציבור להתחבר, אז אני רוצה לספר שברמה הארצית יש כמה מכשלות, וקריית, ראש עיריית קריית אתא עודף את התוכנית את תמ"א 75, כי הוא טוען שהם מספיק שטחים מסחריים, שיותר מדי שטחי מגורים, מה שמכניס לו ארנונה מופחתת מדי לטעמו, ויש עוד ראשי רשויות שעומדים להתנגד ותשמעו על זה בזמן הקרוב, כך שהתמ"א עצמה צריכה לעבור כמה מכשלות, וזה הזמן לתושבים להתארגן מחדש. דבר נוסף, אנחנו מנסים לקדם מול המועצה הלאומית לכלכלה, שהיא זו שהולידה בכלל את התוכנית הזו, תוכנית לאומית להפחתת שימוש בתזקיקים. ככל שנצליח, אז היקף האחסון ברחבי ישראל, לאו דווקא פה או לאו דווקא במקום אחר, יש תוכניות גם בדרום, ההיקפים יהיו קטנים בהרבה מאלו שמתוכננים נכון לעכשיו. נמשיך עם השאלות מהציבור. יש את סיגל שרוצה לשאול לגבי השימושים בחופים. אוקיי. סיגל, את פה איתנו? סיגל פה? סיגל כאן, אז אני אקריא גם ממה שהיא כתבה בצ'אט, בסדר? אז סיגל בעצם כתבה לנו איך יוסדרו השימושים בחופים, האם יוגבר הפיקוח על ידי המועצה כדי ששבת בערב חוף נווה ים לא ייראה כמו אתר אשפה אחד גדול, האם יגבו תשלום על החניה בסופה של מי שלא תושב חוף הכרמל כדי לבסט את כמות הבאים. אני אגיד קודם כל שבשנים האחרונות נעשתה עבודה מאוד רצינית בכל מה שקשור להסדרה של החופים, ואפשר להגיד שהמטוטלת עברה מצד אחד של חוסר הסדרה מוחלט לפני כמה שנים. מי שזוכר את חוף הבונים בקיץ, זה פשוט הפך להיות אתר אוהלים לא מנוהל, מסחרי לחלוטין, רעש, אשפה, עוד כל מיני דברים, היה שם פשוט מזעזע. אז יש פה כרגע הסדרה שהייתי אומר שהיא טובה, אבל היא לקחה את זה לקצה ברמה שממש אפילו אוהל שנמצא לכמה שעות מפנים אותו. אז צריך להמשיך עם ההסדרה הזאת. אני חושב שאחד המודלים הטובים
שלפחות אני נחשפתי אליהם בשנים האחרונות, זה המודלים שמתבצעים בעיקר בארצות הברית, שבעצם רוב החופים שלנו הם מוגדרים כשמורות טבע, ורובם גם מופעלים על ידי הרט"ג, אבל לא רק, ובעצם ככה אני רואה את הדברים. צריך פה גם סוג של הסדרה שדורשת רישום, שבעצם כל אחד שרוצה לבוא ולעשות פה קמפינג, וזה בהחלט שוב משאב לאומי שצריך לשרת את כולם, באיזשהו רישום מראש, כולל תקנון, אולי אפילו באיזשהו סוג של תשלום, אבל תשלום מאוד סמלי, לנהל את כל הסיפור הזה של השינה ושל האוהלים בחופים, אבל זה חייב להיות משהו שהוא מאוד מנוהל. אנחנו רואים שגם אחרי הקורונה, גם הרט"ג למדו לנהל מאוד טוב את שמורות הטבע, רישום מראש ודברים כאלה, וזה בהחלט משהו שיד ביד ביחד עם הרט"ג, ואני אענה פה גם לשאלה הקודמת של רון, הרט"ג זה גוף חיובי, בסדר? אנחנו לגמרי בעד וחייבים לעבוד ביחד, צריך להסדיר את הדברים האלה. אז זה מה שצריך לעשות, זה מצד אחד, ומצד שני, צריך להבין שחוף הכרמל היא המועצה עם חוף הרחצה, או לא רק רחצה, אלא החוף הארוך ביותר בארץ. אז מצד אחד אנחנו מועצה יחסית קטנה מבחינת התושבים, 35,000 תושבים, זה יחסית קטן לעומת חיפה, או טירת כרמל, או פרדס חנה, שהם כולם הרבה יותר גדולים מאיתנו, אבל החופים שלנו משרתים בערך בין 2 ל3 מיליון אזרחים מכל רחבי הארץ שמגיעים לחופים האלה מדי קיץ. והאחריות שלנו כמועצה היא בסופו של דבר גם 4 חופים המוכרזים שיש לנו, שזה אומר מצילים ושירותים ומקלחות וכאלה, ומצד שני כל החופים, כל 42 קילומטר, פינוי אשפה, ואפילו אני אגיד אחריות ברמה שכשמישהו טובע באחד מהחופים, לא עלינו, אבל הדברים האלה קורים, בסופו של דבר הוא תובע את המועצה האזורית חוף הכרמל, ותובע את הביטוח, והמועצה משלמת כל שנה מיליונים על הביטוחים האלה, כי בסוף תובעים אותנו. אז הסיפור הזה הוא קיבל סוג של הסדרה בשנים האחרונות עם איזושהי מעטפת של משרד הפנים שבא ועוזר, אבל זה עדיין לא מספיק, זה עדיין הוצאה שהיא הרבה יותר גדולה מההכנסה, ואין פה הכנסות כי החקיקה מאוד הוחמרה. אז לדוגמה שאלתם האם יגבו תשלום על החניה בסוף שבוע, התשובה היא שלא, כי כרגע אסור לגבות תשלום על חניה בחופים. מנסים להגיע לכל מיני הסדרות כאלה ואחרות, אבל כרגע אסור לגבות תשלום על כניסה לחופים, וגם חנייה, שוב מאוד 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 בעייתי. היום אני חושב שלמעט חוף אחד בחוף הכרמל שיש בו תשלום חנייה באזור של החופים של קיסריה, כל שאר החופים גם החנייה היא בחינם וגם הכניסה היא בחינם. שוב, דורש הסדרה, יש פה עניין של תשלום על מי שחונה לילה, באזור חוף המבצר, אבל זה גם מאוד בעייתי ומאוד בקטנה. בהחלט אבל דורש את המשך ההסדרה שנעשתה כאן. תודה. נעבור לתמי שרוצה לשאול בקשר לאסדת לוויתן, אני מבין. נכון תמי? ערב טוב. אני באמת אשמח לדעת מה המצב היום, כי לפני 5 שנים כולנו מכירים שומרי הבית, ואתה יוני גם היית, הובלת אותנו וזה, שהפגענו והכל ונורא נורא דאגנו. אז אני אשמח ככה בקצרה שתספרו לנו מה קורה, ומה קורה אם וכאשר ייגמר הגז באסדה שם. ועוד ידיעה שקיבלתי, ואני שואלת אותך יוני, האם זה נכון שאסדת לוויתן נכנסה למקום השישי בזיהום סביבתי, ומה אפשר לעשות, כאילו זאת אומרת המידע הזה לא מופץ לתושבים. כשאני הייתי במליאת המועצה בפעם האחרונה, לא פעם האחרונה, פעמיים האחרונות, שמעתי את ראש המועצה שאומר, מה אתם בכלל בוכים? הנה, אמרתם אסדה, והכל בסדר, אז תירגעו. אז זה נורא נורא מפריע לי שאומרים, הכל יהיה בסדר. אני מפחדת, מה יהיה ביום שאחרי, אם חס וחלילה יקרה אסון, וזה נורא מטריד אותי גם שלוקחים תרומות מאותם ארגונים, כאילו, ועושים את זה בסדר. למה? אז אני אשמח להתייחסות לשלושת הנושאים האלה, מה קורה עם האסדה, מה קורה עם נגמר הגז, מה קורה, ויוני ללוויתן שנמצא במקום השישי, ובקשר לשאלה האחרונה ששכחתי אותה. אני אשמח להתייחסות. התרומות. אלחנן, בבקשה. לא, יוני, זה דווקא אני אשמח שאתה תפרט על האסדה.
מקור הרבה יותר בר סמכה. כן, אולי בנוגע לתרומות אתה רוצה להתחיל? אני אגיע עוד מעט לתרומות. בוא נתחיל רגע על לוויתן תראו, לגבי לוויתן, קודם כל אני רוצה להרגיע, אין פה איזה חשש שמישהו ייפגע בעתיד הנראה לעין, אלא אם כן יקרה אירוע יוצא דופן. בואו נשים את הדברים כהווייתם. עכשיו, תזכרו שהמאבק שלנו, אמנם הכותרת שלו הייתה הרחקת האסדה, אבל בין השאר הוא הוליד הרבה מאוד אימפקט גם באמצעותנו וגם באמצעות גופים אחרים, כמו המועצה, למשל בהקשר של היקף הזיהום המותר לאסדה לפלוט, מה שנקרא היתר הפליטה לאוויר. אז מי שזוכר את שנות השיא של אסדת תמר, שהיא זו שהקפיצה אותנו והבילה אותנו, המספרים היו שם בערך 1,200 טון חומרים אורגניים נדיפים בשנה. התולדה של היתר הפליטה, אחר שהיינו מעורבים בדיונים אינסופיים במשרד להגנת הסביבה, עם דוחות מומחים מארץ ומחו"ל, הכל במימון הציבור, היא שמותר להם לפלוט 20 טון בשנה. אחר כך טיפל המשרד, ושוב באמצעות אינטראקציה איתנו ועם מומחים שהבאנו גם מהארץ וגם מחו"ל וגם מהאקדמיה הישראלית, קפל נובל אנרג'י שנרכשה לימים על ידי שברון, והיא השקיעה כ-40 מיליון דולר באסדת תמר, והפליטות שהם ירדו ל-15 טון בשנה לעומת 1,200, זאת אומרת כ-99% ירידה לעומת שנות השיא. אין היום חריגות מעבר לרף המותר על פי המשרד להגנת הסביבה. אני מסייג את זה בזה שיש מזהם אחד או שניים אפילו שהם מזהמים שהם פוגעים בבריאות האדם גם מתחת לרף, אבל הם מזהמים שאנחנו נחשפים אליהם גם בכבישים וגם מתחנות כוח, אז כך שצריך לשים את הדברים האלה בפרופורציות הנכונות. אז כך שאחד ההישגים של המאבק הוא בהקשר של היתרים, היתר ההזרמה לים מנוטר באופן שוטף, יש פעילה שהיא חברה ועוברת על כל החבירה מטעם חיים וסביבה, והיא דוקטור עם ההשכלה המתאימה ועוברת על כל הנתונים של היתרי ההזרמה, ואנחנו יודעים שהדברים שם נעשים כראוי, כל ההשלכות לים. שני דברים נוספים שחשוב להדגיש, אחד, המכל בחגית שאמור להיות מכל תפעולי בעקבות עתירה לבג"ץ של התושבים במקום ומעורבות של גורמים נוספים, המכל הזה הפך להיות מכל חירום, הוא לא מאחסן באופן שוטף את אותו חומר, את אותו נפט קל שנקרא קונדנסט, הוא מגיע לשם, מסתובב וזורם חזרה צפונה, נכון להיום, בהמשך זה יהיה דרומה, אז כך שגם בהיבט הזה יש פה איזשהו הישג של המאבק, ויש עוד נקודה חשובה של המועצה עצמה, עתרה באמצעות עורך הדין תור ממורז, והגבילה את כמות הגז שמותר לטפל בו במתחם הצפוני. המתחם הצפוני זה אותו מתחם שמותר להקים בו אסדות, יש מתחם נוסף, מתחם דרומי, וכך שבעצם אין יכולת להקים עוד אסדת טיפול, אסדה שמפרידה את הגז למרכיבה ועושה את זה מן הסתם תוך יצירת זיהום מסוגים שונים כמו שתיארתי קודם. אין עוד אפשרות להקים אסדת טיפול נוספת במתחם הצפוני, וזה גם עוד הישג של המאבק, בעצם אסדת לוויתן נותרה פה בדד כאסדת טיפול במתחם שמול החוף של חוף הכרמל. אז זה ככה ממש על רגל אחת. לגבי המדד שנקרא מדד ההשפעה הסביבתית השלילית של גופים מזהמים, אסדת לוויתן דורגה על ידי המשרד להגנת הסביבה בשנת 2019 במקום 128 בטרם החלה לפעול, בשנה שלאחר מכן בשנתה הראשונה היא דורגה במקום התשיעי, ובשנת 2021 דורגה במקום השישי. זה לא אומר שהיא פולטת לאוויר או מזרימה למקורות כמו נחלים וים, חומרים מזהמים בהיקף השישי. זה אומר שיש שם שורה של פרמטרים, כמו למשל ציות להנחיות של הרגולטור, כמו למשל
מספר מקרים של עקיפה, זאת אומרת כנסות או צווים שהוציא להם המשרד להגנת הסביבה. אני מזכיר שהאסדת לוויתן פתחה עם כ-150 אירועים בשנתיים הראשונות, היו שם כמה אירועים חמורים, רובם היו אירועי הפעלת לפיד, שבהיתר הפלטה הראשון שונה תוך כדי תנועה, היה מוגדר כאירוע במקרה חירום בלבד, בכל מקרה כ-150 אירועים, היו שם מספר פעמים, 3 פעמים שהמשרד להגנת הסביבה כנס, או מה שנקרא ביקש או דרש משברון לשלם סכומים בהיקף של 7.5 מיליון שקלים באופן מצטבר. זה גם נכנס לשקלול של מדד ההשפעה הסביבתית השלילית. אנחנו מקווים שהאסדה הזו שסיפרו לנו או ליוו אותה משרד האנרגיה באמירות שתנקה את האוויר פה ותביא תועלת סביבתית וכל מיני אמירות מהסוג הזה, אנחנו מקווים שבעוד עשור לא תטפס למקומות יותר גבוהים מאשר המקום השישי. זה תלוי גם בהיקף הציות שלה להוראות, בהיקף העמידה שלה, במידת העמידה שלה בהוראות ההיתרים, ולא רק בהיקף הזיהום שלה, ואנחנו ממשיכים לעקוב. אני אומר לכם שוב, נכון לרגע זה אין סכנה בלנשום את האוויר כתוצאה מההשפעה של האסדה עליו, יש תמיד את הסכנה שמרחפת מה יקרה במקרה אירוע שפך, וזה אירוע שאנחנו מודאגים ממנו, אבל זה אירוע שההסתברות לו היא נמוכה מאוד אפילו, יש לומר, וההיערכות כמעט ולא קיימת, עדיין כמעט ולא קיימת, לא אז כשהקימו את האסדה ולא היום. זה נושא אחר שמטופל ברמת המשרד להגנת הסביבה ברמה ארצית, בכלים אחרים, תרצו יום אחד נספר לכם. אז זה ככה בקצרה תמונה די מאוזנת על מה שמתרחש באסדת לוויתן. אני לא רוצה להפחיד אתכם מצד אחד, מצד שני העין פקוחה. שאלתם על ניטור רציף, יש ניטור רציף שמוזרם לאיגוד ערים שרון כרמל, ומפורסם, אמור להיות מפורסם לציבור לאחר 72 שעות, לא תמיד זה עובד בצורה תקינה, בדקתי זה מספר פעמים. אני יכול להגיד לכם שהאזרחים באמצעות עמותת שומרי הבית בתקופה הקרובה שימו 2 מערכות ניטור בחוף, אחת במעגן מיכאל ושנייה בנחשולים, מערכות ניטור שעברו הרצה ליד בזן בשנתיים האחרונות, מערכות שפותחו במקור על ידי הסוכנות להגנת הסביבה האמריקאית, ותהיה לנו אינדיקציה טובה כדי גם לבדוק את התחנות של גורמים אחרים כמו התחנות של נובל אנרג'י, וגם לבדוק חומרים שלא נמדדים היום על ידי אותן תחנות, כי הן תחנות שמוגבלות במנעד החומרים, בהיקף החומרים שהן בוחנות, בודקות. אז זה בקצרה, אפשר לדבר על זה שעות, ואני לא רוצה לקחת את הזמנו של אלחנן. על הכיף, אני רוצה להרחיב בעוד נקודה אחת, ולקשר את זה גם עם התרומות וגם עם אנרג'יאן. קודם כל, יוני, מה שאמרת מאוד מרגיע, וזה חשוב, כי יש גם הרבה מאוד דיסאינפורמציה בתחום הזה, ובעיקר במדד שפורסם עכשיו, שזה בעצם ההשפעה הסביבתית או פוטנציאל ההשפעה הסביבתית. אני חושב שאני מתחבר בו לדבר אחד, צריך להבין שהאסדה היא מוקד שיש לו פוטנציאל שלא מתממש כרגע, ובואו נקווה ונתפלל שלא יתממש לזיהום מאוד גדול. וככזה, וזה נושא שעלה פה השבוע, לדוגמה התרומה של שברון ורציו לטובת שביל הים. ובכלל התרומות של חברות כאלה למועצה האזורית, ספציפית המועצה שלנו. אז אני אגיד שהאחריות על הניטור והאחריות על הפיקוח נופלת פה על כמה גורמים, גם גורמים שלא קשורים אלינו כמו המשרד להגנת הסביבה, משרד האנרגיה, גופים כאלה ואחרים, גם עמותות של המגזר השלישי כמו שומרי הבית ועמותות אחרות, אבל בהחלט גם על המועצה האזורית חוף הכרמל, שכמו שאמרנו קודם, גם במה שקשור לתהליכי בנייה, גם במה שקשור לרישיון עסק, וגם מה שקשור לזה שאנחנו אולי המועצה שהדברים האלה נעשים בשטחה. ולכן אני אגיד פה את דעתי האישית. דעתי האישית שתרומות זה דבר חיובי, לא מגופים כאלה, לא מגופים שהפוטנציאל שלהם לנזק הוא מאוד מאוד גדול, שמבצעים פה תהליכי בנייה בתוך חוף הכרמל, ולכן אנחנו צריכים להישאר נקיים, אנחנו צריכים להישאר סטרילים, אנחנו צריכים להישאר שאין לנו איזשהו סוג של מחויבות, בין אם זה מחויבות כתובה ובין אם זה מחויבות שפשוט נובעת מתוך זה שהם תרמו לנו כסף, אז לא נעים להעיר להם על כל מיני דברים קטנים.
ולכן בהיבט הזה הניתוק פה חייב להיות מאוד ברור, ואני חושב שזו שאלה, אין פה בכלל שאלה, ואסור פה ליפול לתוך העניין הזה, וברור לגמרי שהגופים האלה ינסו לתת את התרומות, כי זה מה שנקרא green wash, הם מנסים בעצם לקנות את דעת הקהל הציבורית שתהיה לטובתם, בייחוד במקומות האלה. וזה מה שמקשר למה ששאלתם קודם לגבי התרומה. התרומה דווקא המפורסמת הייתה של אנרג'יאן בשנת 2019, ונתאר את זה פה בכמה מילים. למעשה באמצע שנת 2019 המועצה האזורית הכריזה על שיתוף פעולה חברתי עם חברת אנרג'יאן, הייתה הצבעה במועצה, הגיע מנכ"ל אנרג'יאן והגברת שאחראית שם על קשרי הציבור, והציגו את החברה, ומיד אחרי זה הייתה הצבעה. וההצבעה, אני צריך למצוא את הנוסח המדויק, אבל ההצבעה הייתה על זה שהמועצה האזורית ואנרג'יאן יקיימו קשרים קהילתיים, משהו כזה, לא דובר על תרומה ולא דובר על כסף ולא דובר על כלום. ההצבעה הזאת כולם הצביעו בעד, אני אגב נמנעתי בהצבעה, וככה ההצבעה כמובן שהיא עברה, ומשהו כמו חודשיים שלושה אחרי זה, כל חברי המליאה קיבלו איזשהו סדר יום, והיה כתוב שם שאנחנו צריכים לאשר קבלת תרומה מאנרג'יאן. ברגע שאני ראיתי את זה, ועוד כמה חברי מליאה גם, דיברנו בינינו לבין עצמנו, דיברנו עם ראש המועצה, ואמרנו לו, חביבי, את התרומה הזאת אסור לקבל, זו תרומה מאוד בעייתית, אני מדבר איתכם על תקופה לפני שבעצם אנרג'יאן בנו את מתקן הקבלה שלהם באזור של חוף דור, והיה ברור שהם הולכים לבנות. הסיפור התקדם, שעתיים לפני ישיבת המליאה, סדר היום שונה מאישור קבלת תרומה לעדכון על קבלת תרומה, בעצם ביטלו את היכולת שלנו להצביע על העניין הזה. היה דיון מאוד קצר, מאוד לא ענייני, והתרומה הזאת אושרה בוועדת התרומות של המועצה ולא במליאת המועצה, שאולי זה תקין, אבל כל ההתנהלות הייתה מאוד לא תקינה. מיד אחרי זה ארגון שומרי הבית הגיש עתירה לבית המשפט לעניינים מנהליים בחיפה, גם העתירה הייתה גם נגד המועצה, גם נגד משרד הפנים, ובעצם אחרי זה גם הייתה עתירה נוספת לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון אפשר להגיד, השופטת דפנה ברק ארז די רמזה בצורה שאינה משתמעת לשני פנים למשרד הפנים שהתרומה הזאת היא ממש לא מקובלת, ואחרי זה בעצם משרד הפנים יחד עם המועצה האזורית הודיעו שהם מחזירים את התרומה. לצערנו הסיפור הזה לא הסתיים באותה נקודה, כי למרות שהם הכריזו שהתרומה תוחזר, היה שם סכום של 600,000 שקל שהתקבל מתוך סך כל התרומה שהייתה צריכה להגיע. שנה אחרי זה בעצם התגלה שהתרומה עוד לא חזרה, ובעצם התרומה הוחזרה רק בשנה אחרי, ביום שבו פורסמה כתבה בכלכליסט, על זה שחברת אנרג'יאן שבנתה פה במועצה, קיבלה שומה שהם צריכים לשלם 10 מיליון שקלים על היטלים שונים שכל קבלן שבונה במועצה צריך לשלם, היטלי טיול, היטלי סלילה, ובדרך פלא, והסיפור הזה שוב התגלה במקרה לגמרי, החוב שלהם נמחק ב-94%, השומה שלהם, וירדה הפלא ופלא מ10 מיליון שקלים ל-600,000 שקל, שזה בדיוק הסכום שהם תרמו ועוד לא החזירו, ובאותו יום שפורסמה הכתבה הכסף הוחזר, ששאלנו גם איך זה קורה באותו יום, אמרו לנו שזה במקרה, ששאלנו איך זה שסכום התרומה שהגיע הוא 600,000 שקל, והחוב ירד ל-600,000 שקל, אז גם הסיפור הזה הוא מקרי לחלוטין, מי שרוצה שיאמין לאיזה דעה שהוא רוצה. ואני אומר, והסיפור הזה היה סיפור מאוד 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 בעייתי. אז זה הסיפור על התרומה של אנרג'יאן, ששוב, יכול להיות שהתרומה הלכה למקומות טובים, חוף כחול, דברים כאלה, אבל בסופו של דבר, זאת תפיסת עולמי, האחריות שלנו כמועצה, שאחראית על האינטרס הציבורי, אז אנחנו לא יכולים לקבל תרומות מגופים, שבוודאי גופים שבונים כרגע וצריכים היתרים מהוועדה המקומית, וממחלקת רישוי העסקים, אבל בוודאי גם גופים כאלה כמו חברות אנרגיה גדולות ומזהמות, שהתפקיד שלנו זה גם לפקח עליהם, אסור לנו ליצור איזשהו סוג של מחויבות כתובה או לא כתובה בינינו לביניהם. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה.
גנית רצתה לשאול בנושא החופים, קיבלת תשובות באמירות הקודמות של אלחנן גנית, או שאת עדיין רוצה לשאול? איתנו גנית? כן, כן, איתנו. את לא מצליחה, את במיוט, אני רואה אותך. זהו. בבקשה. ערב אני טוב. לא טכנולוגית, אז ערב טוב. אז פחות לשאול, יותר לשתף, ואולי לשאול איך אתה, אלחנן, רואה את העתיד. נמצאת פה גם רותי בנין, שאני מצליחה ככה לראות פה. אנחנו היינו חברות בוועדה, אנחנו עדיין חברות בוועדת איכות הסביבה שמינה ראש המועצה הנוכחי. במסגרת העבודה שלנו אנחנו בעצם השתייכנו לוועדת חופים. הצענו המון הצעות, היה פה שאלות, מישהי שאלה לגבי הלינה ולגבי הפח. אנחנו עשינו עבודה, אני חושבת, ככה תופכת לנו, למתנדבים על השכם, בנושא הלינה למשל, בחופים. הבאנו הצעות באמת מפורטות עד רמת facilities ועד רמת פינוי אשפה, ובאמת ההצעות האלה פשוט זכו לנפנוף ולא לשום התייחסות. אני היום בדיעבד למשל שדיברנו על חוף המבצר ונודע לי שחוף המבצר לא מתאים לרחצה, אז אני אומרת אוקיי, אז יש סיבה, ואם היו אומרים לנו חברי הוועדה תקשיבו, בדקנו והוא לא מתאים לרחצה אז אי אפשר להקים שם חוף מוכרז, אז היינו מבינים, אבל אפילו את המינימום של המינימום הזה לא עשו מולנו. אני רוצה לדעת, אלחנן, לגביך, אם אתה באמת חושב כן לבדוק, כי אין מה לעשות, תמיד יהיו בחוף, תמיד יהיו כאלה שירצו את הזולות ואת שאני אקרא לזה הוואי החוף, אני לא יודעת כבר איך לקרוא לזה. האם אתה רואה כן את הנושא הזה מוסדר על ידי המועצה, שכן כשהמועצה מסדירה אותו גם לוקחת על עצמה איזושהי אחריות מסוימת. וגם לגבי החופים הלא מוכרזים שכל הזמן מבטיחים תחזוקה, בפועל אין שום תחזוקה. נושא הפיקוח, אז היו פקחים, ובאמת יש פה פקחים שמסתובבים בשיא החום, מתעמתים עם אנשים בצורה שאני לא הייתי מסוגלת לעשות אותה, אבל כשזה מגיע לטיפול של המועצה, שם זה מתמסמס, כי אין מספיק תקנות של הרשות, אין מספיק, זאת אומרת, אתה לא יכול לדרוש משהו אם לא הוצאת תקנה, אני מדברת כראש רשות. האם לך, חנן, כן יש כוונה לחדש את התקנות, לנסות לשנות פה איזושהי גישה, כי יש פה גישה שהכל מותר לעשות פה הכל, מותר, סלחו לי, לחרבן פה על הבתים של האנשים, ומותר לשרוף את החוף על הצבים שבו, ומותר לעשות הכל. אני חושב שהשאלה די ברורה, אלחנן. תודה. כן, אני אגיד ככה, קודם כל, הדוגמה הכי טובה שאפשר לקחת, זה ההסדרה שהייתה בשנים האחרונות בחופי הכנרת, שבעצם יש שם איגוד ערים שמנהל היום את כל חופי הכנרת, והסיפור הזה שם, מי שהגיע בשנים האחרונות אז גם ראה שהחופים פתוחים לכולם, ממש הורידו שם גדרות ואפשר להיכנס, גם החנייה שם היא חנייה בתשלום אחיד בכל החופים, ותשלום שהוא מאוד מאוד זול, כבר אין שם את החופים שגובים שם עלויות מופקעות, ויש שם בהרבה מאוד חופים שירותים ומקלחות, ורוב, כמעט הרוב המוחלט של החופים הם חופים שקטים שאסור לשים רמקולים, וההסדרה שם היא מאוד יפה, ומה שזה בעיקר עזר זה לרשויות, בעיקר למועצות האזוריות, ששוב הן קטנות ועם משאבים מאוד מוגבלים, זה לקחת פה משאבים של מדינה, ולנהל את האירוע הזה בנפרד מתקציב המועצה. וזה משהו שחייבים לעשות, כי כמו שאמרתי, יש לנו 42 קילומטר של חוף, אבל אנחנו כמועצה קטנה יחסית עם 35,000 תושבים, עם ארנונה בעיקר למגורים, כי כמעט ואין פה עסקים, אמורים לתחזק חוף ים למיליוני מבקרים, אז חייבים פה הסדרה שהיא בעיקר מתחילה במשרד הפנים, בעבודה של ראש המועצה מול שר הפנים, מול גופים אחרים, כדי להגיע פה באמת להסדרה גם של יותר חופים מוכרזים, גם של יותר ניקיון בחופים הלא מוכרזים, כתב את זה גם אריק, אולי ירחיב על זה קצת,
אז אני אומר, יש פה משהו שדורש משאבים שהם הרבה הרבה יותר משמעותיים מהמשאבים שהמועצה יכולה להעמיד. כמובן שאם היינו יכולים, היינו מעמידים פה עשרות מיליוני שקלים לטובת האירוע הזה. אין את הכסף, בסוף יש לנו שמיכה קצרה, תקציב המועצה הוא אמנם 300 מיליון שקל, אבל תקציב ערך הוא כמה עשרות מיליוני שקלים בודדים, שכנראה כל ראש מועצה ירצה לתעדף קודם כל לחינוך ולרווחה ולדברים אחרים, ואי אפשר לקחת את כל התקציב ערך ולהעביר את כולו לחופים. סליחה שאני מתפרצת אלחנן, אבל בנושא הזה למשל של תקצוב החופים, לא בדקתי את זה, כן, אני כבר אומרת, אבל נראה לי שההשקעה שהיום משקיעים, או עד היום השקיעו, בניקוי עורף החוף למשל, עם מסעיות ופחי זבל שהיו צריכים להגיע פה בחולות בדיונות, נראה לי שאם מישהו היה עושה את העלויות של הניקיון, מול העלויות של נגיד להקצות מקום מוסדר ומגודר, נראה לי שהמקום המוסדר והמגודר היה עולה פחות ממה שלנקות בפיקוח וכל הבלגן הזה. קודם כל אני מסכים, גם התייחסתי לזה קודם, צריך הסדרה יותר טובה של החופים, צריך רישום של אוהלים, צריך אולי אפילו תשלום, בוודאי, חד משמעית, זה שני הדברים האלה, רק אני אומר, בסוף צריך להבין שזה אירוע שהוא מעבר לגבולות המועצה. אנחנו נצטרך פה כמועצה, אני כראש מועצה, נצטרך להגיע לשר הפנים, ולבוא ולהסביר לו את האירוע הזה, בדיוק כמו שנעשה בכנרת לפני כמה שנים, כי אירוע פה זה אירוע לאומי, וצריך להבין, אנחנו פה נותנים שירותים ברמה הלאומית, גם בחופים שלנו, אגב גם ביערות, בכל המרחב הירוק שנמצא פה מסביבנו, בסוף זה לא רק שלנו, אנחנו צריכים להתנתק מהעניין הזה, יש פה גם תמיד שאלות, לנו לא יעלה חניה, לאחרים כן יעלה חניה, אני לא חושב שזה האישיו, האישיו שלנו הוא תובנה שהיום אנחנו נותנים פה שירותים באמת לכל תושבי המדינה, והמדינה צריכה להיכנס איתנו מתחת לאלונקה, ולקחת חלק מאוד, מאוד גדול, בעיקר מבחינה תקציבית, אנחנו יכולים לנהל את האירוע הזה, אבל אנחנו צריכים כסף, והרבה כסף כדי שהדבר הזה יתנהל נכון, ואין שום סיבה שרשויות סמוכות, או מעבר לזה, לא ישתתפו ביחד איתנו, אז יש לנו חוף, אוקיי, אבל אנחנו לא צריכים לקבל עונש בגלל שיש לנו חוף, ההפך, אנחנו צריכים לקבל עזרה מהמדינה, וזה מאוד מאוד חשוב. תודה. אריק, אתה רוצה גם להרחיב על זה שתי מילים? שאלת בנושא דומה, אתה קיבלת מענה או שאתה רוצה לחדד נושא ספציפי? יש פה עניין של באמת החוף הוא של רט"ג, החוף הוא... רגע, לא שומעים אותך אריק. אוקיי, לשפר, יותר טוב? כן. אז החוף הוא שבעצם שמורת טבע, ורט"ג אמורה לטפל בו, לנקות אותו, והשנה הוא פשוט מוזנח יותר מאי פעם. אני נתקלתי, אני מזעזע להגיד, בגופות של פרות שנסחפו מהים, ופניתי לכל גורם עד שלא הגעתי לתקשורת, אף אחד לא בא לטפל, ובסוף הפילו, זה לא המועצה, זה רט"ג, זה המועצה, זה רט"ג, עד שהם טיפלו בזה היה פשוט זוועה. עכשיו זו עונת הצווים, רואים את כל הסימונים על החוף, של קנים, של צווים שהם טבעיים ולא מעבירים צוויה, והאזור הוא פשוט מזעזע, פשוט מלא בניילון ופלסטיק, ופשוט אתה הולך בחוף ובא לבכות, ובעבר היה נקי יותר. עכשיו זה לא של המועצה, כי זה חוף של איזה שמורת טבע, אבל אני לא רואה שמטפלים בזה, ואני כבר לא יודע למי לפנות, וזה באמת נושא כואב. אני מסכים. קודם כל צריך לבנות למועצה, חד משמעית למועצה, והמועצה יכולה גם להפעיל את הרט"ג, עצוב, עצוב, עצוב שזה המצב. תודה. יש מישהו שרוצה לשאול כאן על זיהום אקוסטי וזיהום ויזואלי, אני לא מזהה את השם. מי זה כתב בנושא הזה? כתבה אולי? יש לנו זמן אגב לעוד שתי שאלות, אנחנו רוצים לסיים עד 10:05 לכל מאוחר, נכון אלחנן? כן, כן, כן. בסדר, לימור בבקשה. אז באמת מתוך ההבנה באיזה אזור מיוחד אנחנו גרים, שהסביבה היא כל כך, והטבע הם כל כך משמעותיים פה,
אז אני מאמינה, ואני מאמינה שכולכם, שכמו שאנחנו תושבים פה, אז גם יש לנו את החובה לשמור על המקום הזה, ומה שמטריד אותי זה מה שקורה היום במדינה, ומתוך זה שיש מומחים למשפט, שמצביעים על כך שהפגיעה בעצמאות מערכת המשפט בישראל ובסמכויות שלה, היא עלולה להביא לפגיעה מאוד קשה בסביבה ובבריאות הציבור. אז מנקודת המבט הזאת, מה אתה חושב בנושא הרפורמה המשפטית שבכוונת הקואליציה עכשיו להעביר? איך אומרים, זה התקלה, אבל זו שאלה טובה, ואני לא אתחמק ממנה, כי אני גם כותב על זה הרבה ששואלים אותי. אז קודם כל אני חושב שבאמת ההשפעה של ההפיכה המשפטית ורפורמה משפטית, ולא משנה איך תגדירי את זה, יכולה להיות מאוד קריטית להרבה מאוד נושאים. גם לנושא הסביבתי. דעתי באופן אישי כאן, קודם כל אני פה בפורום של המועצה, אבל בכל זאת את שואלת את דעתי, דעתי פה שהדברים, בהחלט שינויים כל כך מרחיקי לכת ברמה המשפטית, צריכים לעשות בהסכמה ובהידברות. זאת אומרת, לבוא כמו שהם נעשים היום, בצורה חד צדדית, אז אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה ואנחנו רואים את זה, וזה לא מוביל אותנו למקום טוב. לא לאיך שאנחנו כמרקם חברתי בתוך המדינה, ולא קדימה, וזה כמובן מעבר לגבולות של ההשפעות הסביבתיות. אני חושב קודם כל עלינו כמדינה וכאזרחים, ומספיק לראות מה קורה בצבא. אני יכול להגיד שאני שבוע שעבר הייתי ביום מילואים, ולא נגיד את המספר המדויק, אבל אנחנו מדברים על מספרים מאוד גבוהים של חיילים שלא מגיעים היום למילואים, ואנחנו רואים את ההשפעה של מה שקורה כאן. אז אני אומר, דעתי האישית שגם אם צריך שינויים, ואני לא חושב שיש פה ספק ששינויים צריכים להתבצע, אבל הם חייבים להתבצע בהידברות ובאיזושהי הסכמה. אני לצערי לא רואה מצב שאנחנו כרגע יושבים ומצליחים כולנו, כל חלקי האוכלוסייה בארץ, לכתוב חוקה, אבל בהחלט להגיע לאיזשהו מצב של כן הסכמות שמקובלות על 80% מהציבור, או אחוזים מאוד מאוד גבוהים, זה משהו שצריך לשאוף ולהגיע אליו, ולא לעשות תהליכים כמו שהם נעשים היום. לי קשה מאוד לראות את מה שקורה היום במדינה. בסדר? תודה אלחנן ותודה לימור. שאלה אחרונה, מישהו רצה לשאול פה בנושא המחזור, ושוב השם לא ברור לי, מי זה כתב את זה? אולי אתה רוצה לענות אלחנן? כן, שאלו פה קודם, זה אחד הבז"בים, יש לי תחושה שאני יודע מי זה. האם כראש מועצה תפעיל תוכנית לתחום המחזור ייעודית עבור עתלית, שכיום תחום המחזור במנוהל כאילו זה מושב עם מרכזי מחזור במוקדים מרכזיים ולא פחי מחזור קרובים לבית? אני דווקא רוצה להגיד פה מעבר לעתלית. נושא המחזור בחוף הכרמל לדעתי נמצא אחורה. אני חושב שבטח רובכם מכירים את עמיעד לפידות, שהוא גם שכן יקר, והיום אחראי על התחום הזה באדם טבע ודין, ולפני כמה שנים, משהו כמו 20 שנה, עשה פרויקט מחזור יפהפה בכרם מהר"ל, וכבר שנים מנסה לקדם בחוף הכרמל, משהו שקורה בהרבה מאוד רשויות בארץ וגם בחול, וזה בעצם הפרדת אשפה לפי זרמים מרמת הבתים. אני חושב שפה זה לא קריטי אם זה מושב או קיבוץ או עתלית או קיסריה. הדבר הנכון זה שבכל בית יהיו פחים, בין אם זה לפסולת אורגנית, ובין אם זה לאריזות, ובין אם זה פח רגיל, לכל מה שהוא לא נכלל בתוך הדברים האלה, שזה אמור להיות מאוד מאוד מעט, אבל ברגע שההפרדה לפי זרמים תהיה בבית, ולא האחריות של כל אחד זה לקחת את הפח הכתום, וללכת לפח המרכזי, כי זה לצערנו הרבה מאוד אנשים לא עושים, ברגע שיש פחים לכל אחד, 2 או 3 פחים, והפרדה לפי זרמים נעשית בבית, אחוז המחזור יעלה בצורה מאוד דרסטית. אז נכון שצורת הפינוי הזאת היא הרבה יותר יקרה, אבל ההשפעה עליה הרבה יותר גדולה, וגם ההירתמות של הציבור היא הרבה יותר משמעותית. אז במרבית מדינות אירופה זה כבר מה שקורה, אתה יודע שביום מסוים בשבוע אתה מוציא את הפסולת האורגנית, וביום אחר אתה מוציא את הפסולת של האריזות, וביום שלישי אתה מוציא את הפסולת, אם נשארה כזאת היא פסולת אחרת, וזה יכול להיות גם פעם בשבועיים או משהו כזה.
אז אני חושב שהמועצה חייבת לעשות פה מהפכה בתחום ההשפעה, ומה שמדהים שיש לנו פה את האנשים שהם באמת המומחים הכי גדולים בארץ, אז זה עוול פשוט לא להשתמש בהם ולא להיעזר בהם. אז זה מאוד קריטי לכל היישובים בחוף הכרמל, ואני אומר, גם אם זה יעלה עוד כסף, זה הדבר הנכון לעשות אותו. ואני אגיד, כבר מרכזי המחזור הנוכחיים הם טובים, אבל אנחנו יכולים להעלות את קצב המחזור ואת אחוז המחזור, באמת לדעתי היום אנחנו סביב ה-40 ומשהו אחוז, לאזור ה-80-90, אפילו להתקרב ל-100%, זה בהחלט יעד שאפשר לשים לעצמנו כמועצה שממחזרת, ואני מאוד מאוד מאמין בזה. תודה אלחנן, זה הזמן לסכם, ואם יש לכם גם את המועד לשיחה בנושא של המנחת, אולי כדאי לפרסם אותו עכשיו. אז כן, אז שבוע הבא, ביום שלישי למיטב זיכרוני, אנחנו נפרסם את זה גם בפייסבוק, והכל תדעו את זה, ב9 בערב, שיחה. אגב, יתארח איתנו תחקירן זמן ישראל אבנר אופשטיין, שבעצם הכין על זה סדרת תחקירים מאוד מאוד נרחבת בשנתיים האחרונות, אז תהיה שיחה מרתקת. הנה כתבו לנו כאן, זה ביום רביעי בשבוע הבא, ב-30 לאוגוסט, אז תהיה שיחה מרתקת, אתם בהחלט מוזמנים להצטרף. תודה רבה לכולם, תודה שהשתתפתם, ותודה לאלחנן. יוני, תודה לך על ההנחיה, ותודה לכולם. תודה רבה. ביי, לילה טוב. תודה. באיזה יום זה? שלישי או רביעי? ברביעי, ביום רביעי שבוע הבא.